ספריכם הולכים מחיל אל חיל. אז איפה אנחנו עומדים? היכן? דף כוח, מסכת תענית דף כוח. ויצאנו משמיים שעכשיו אנחנו עוסקים בסוגיות בין המצרים. סוגיות בין המצרים. כן, אז החשבון של שמירת הלוחות, איך אנחנו עושים את החשבון? אם התורה ניתנה, מה שקובע את ה-40 יום, זה לא מתי התורה ניתנה, אלא מתי משה עלה למעלה. זה מה שחשוב לנו לדעת. ולמעשה הוא עלה בזין. בין אם התורה ניתנה בוו, ובין אם התורה ניתנה בזין, הוא עלה בזין. אנחנו סופרים, חשוב להדגיש, גם את היום הזה שהוא עלה. גם היום הזה עצמו נחשב במניין ה-40. ולכן, כאשר חודש סיוון, חודש מלא או חודש חסר? חודש מלא. אתם זוכרים את מה שאמרנו אתמול? החגים של החודשים הם חודשים מלאים. החגים של החודשים, החודשים של החגים הם חודשים מלאים. היא לכך, חודש סיוון הוא חודש מלא. מזין עד סוף החודש, יש לנו 24 ימים, פלוס 16 ימים בתחילת תמוז, יחד 40 יום. ויהי כאשר קרב אל המחנה וירא את העגל וישלך מידיו את הלוחות וישבר אותם תחת הלאה, כ"ח עמוד ב' למטה, בטל התמיד, בי"ז בתמוז בטל התמיד. מניין לנו שזה קרה בי"ז בתמוז? אומר רש"י, אומרת הגמרא, גמרא. מה פירוש המילה גמרא? כך קיבלנו מאבותינו. גמרא זה לשון גמיר, למדנו, ככה קיבלנו. אין לזה מקור בכתובים, ככה. הובקעה העיר בי"ז. מתי הובקעה העיר? תענית כ"ח עמוד ב' סוף העמוד. מתי הובקעה ירושלים? תודה. בי"ז בתמוז גם כן. שואלת הגמרא, הובקעה בי"ז, והכתיב בחודש הרביעי, בתשעה לחודש, ויחזק הרעב בעיר. וכתיב בתרי, בתיבקע העיר. מתי העיר ירושלים נבקעה בפני הצבא הכסדי? בתשעה בתמוז, ולא בי"ז בתמוז. אומרת הגמרא, אמר רבא, נכון, כאן בראשונה, כאן בשנייה, נכון. בבית ראשון, המצור חדר אל תוך העיר, האויבים חדרו אל תוך העיר בתשעה בו, ובבית שני, מה? בבית שני זה קרה מתי? בתשעה בו, בי"ז בתמוז. אז מה רלוונטי לנו? החורבן של בית ראשון או החורבן של בית שני? בוודאי שני. שני, אנחנו מתאבלים על בית שני. כי זה מה שהיה לנו בפעם האחרונה שהיה בית מקדש. יפה מאוד. אז יפה מאוד. זה לא יפה מאוד. בבית ראשון זה חרב, זה הובקיע העיר בתשעה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה שהציקה לי הרבה שנים. למה אנחנו מציינים, כן, יש לנו צום, י"ז בתמוז, על מה? על זה שהובקיע העיר. למה זה נושא, למה זה נושא שצריך לציין אותו בצורה, באופן מיוחד? הרי יש לנו את חורבן המקדש. זה מה שהכי חשוב. מה זה כזה משנה שפרצו אל תוך ירושלים בי"ז בתמוז? נו, הרי בסוף הגיעו יותר פנימה. מה... נכון, גם עשרה בטבת אולי עוד יותר קשה. נכון? מה עשרה בטבת? כן, זה כמו אחד שמתאבל על זה שקרובם נרצחו בשואה. אז מה, אז הוא יעשה את צום אחד כשהם נספו במחנות הריכוז, וגם לפני זה כששלחו אותם מהגטו, וגם לפני זה כשנסו אותם לגטו, למה זה? לכאורה, מה שרלוונטי זה בסוף החורבן בעצמו. אז התשובה היא שלא. התשובה היא שלא. אם אנחנו נעבור למגילת איכה, נקרא את מגילת איכה, כמעט לא מדובר שם על בית המקדש. זה דבר אפילו מפתיע. איפה מוזכר חורבן בית המקדש במגילת איכה? בסוף, בסוף, בסוף. פסוק אחד בקושי, ועוד רמזים. מה כתוב? על זה היה דווה ליבנו, על הלך השכוננו, על הר ציון ששמם שואלים ילכו בו. זהו. גם לא כתוב מפורש חורבן בית המקדש. לאורך כל המגילה, על מה אנחנו מדברים, על מה אנחנו מקוננים? על ירושלים. ירושלים, ירושלים, העיר, העיר, זאת העיר, ירושלים, ירושלים. עיקר הקינות והצער זה על ירושלים. ירושלים זה עניין בפני עצמו, גם בלי עצם הדבר של בית המקדש. זה שני חלקים, יש ירושלים ויש
בית המקדש. הרי הרואה, מי שרואה את ירושלים בחורבנה הוא גם קוראה, וגם את המקדש בחורבנו קוראה. ירושלים זה עוד מטרה בפני עצמה, לא רק בית מקדש. מי יצא שיהיה רק בית מקדש? לא, זה לא, זה לא מספיק, אנחנו רוצים את ירושלים. ירושלים זאת העיר, וזו נקודה חשובה. שרף אפוסטמוס את התורה. מי זה היה אפוסטמוס? לפי השם אנחנו כבר מנחשים שהוא היה יווני. היה יווני, כן. הסיומת מזכירה לנו שהוא היה יווני. אפוסטמוס את התורה, איזה תורה? שאלנו כשאמרנו את המשנה. שרף את התורה, הרבה ספרי תורה לצערנו נשרפו. זה היה ספר תורה ייחודי. ספר תורה שבעזרה, ספר תורה של עזרה, ואת זה הוא שרף. מניין לנו שזה קרה בי"ז בתמוז? התשובה היא גמרא. גם זה מסורת בידינו. הועמד צלם בהיכל. מנהלן שזה קרה בי"ז בתמוז, לכתיב, ומעט הוסר התמיד, ולתת שיקוץ שומם. איפה זה כתוב? דניאל. יפה. ומעט הוסר התמיד, ולתת שיקוץ שומם. מתי הכניסו בתוך בית המקדש שיקוץ, פסל? באותו יום שהוסר התמיד. וכיוון שהוסר התמיד למדנו שזה קרה בי"ז בתמוז, אנחנו גם מבינים שהשיקוץ השומם שניתן בתוך קודשי הקודשים, כן, קשה להבין את זה, קשה לחשוב על כזה דבר, שמנשה, יהודי מבטן ומלידה, לוקח פסל ומכניס אותו לתוך קודשי הקודשים. קשה להבין כזה דבר, אבל זה קרה. דיברנו על זה כמה פעמים, יצרת עבודה זרה, זה היה משהו שאנחנו לא יכולים להבין מהו, את הדחף הנורא הזה, למרוד בקדוש ברוך הוא, למרוד, מה? עד שביטלו אותו, כן. אנחנו ממש בסוף כ"ח עמוד ב', שואלת הגמרא, וחד הוה והכתיב על כנף שיקוצים משומם. אתה אומר שרק היה פסל אחד? היה כמה פסלים, משמע שיקוצים. עונה הגמרא, אמר רבך, תרי הוה ונפל חד על חברי, ותברי לי לידי. סיפור מאוד מעניין. מנשה באמת העמיד בהיכל שני פסלים. ויום אחד, פסל האחד התמוטט על הפסל השני, וקטע לו את היד. והשתקח דעה וכתיב בי, מצאו כתובת על היד, כתובת ניסית, שמה היה כתוב שמה, כפתת, עברנו לכפתת עמוד א', אנט צווית לאחרובי ביתה, ידך השלמית לב. כביכול הצלם אומר לחברו, אתה רצית להחריב את ביתו של מקום, ואני עשיתי בך נקמה. פסל אחד פגע בפסל השני, זה קצת מזכיר את הסיפור של דגון, ששמו את הארון שם בפלישתים, ואז הפסל נפל. אבל עוד פעם, אנחנו היינו חושבים שאם מישהו יכניס פסל להיכל, הוא יישרף באלף מזיקים, הוא באלף... מה זה? איך זה יכול להיות? איך הוא נכנס ויצא בשלום? אם הכהן גדול נמצא שם באיזושהי מחשבה, אז הוא לא יצא משם חי. ומנשה נכנס, הביא כמה פועלים, שמים שם פסל, יוצאים נשיקה ובחוץ. מה, איך עושים כזה דבר? זה למדנו במסכת יומא, שהגמרא אומרת, משה רבינו אמר, הכל הגדול הגיבור והנורא, ואז כשירמיהו אמר, נוכרים מקרקעים בהיכלו, היה גבורותיו. דניאל אמר, נוכרים משתעבדים בבניו, היה נורותיו, ועד שהגיעו אנשי כנסת הגדולה, ומה אמרו? אדרבה, אין גבורותיו, אין נוראותיו, אין גבורותיו, שרואה בלבנו ושותק. וזה אחד הפלאים, שהקדוש ברוך הוא נותן שיכניסו לתוך קודשי הקודשים. פסל ולא עושה שום דבר. בסוף מגיע העונש, אבל לא בהתחלה. זה פלא. מי כמוך באילים השם, מה דורשים? מי כמוך באילמים, מה? נכון. שכהן גדול, זה לא בתור מרידה, זה זמן של קירוב. זמן של קירוב, צריך לטפל בדברים על המקום. ברגע שנכנסים לתהליך של אנטי, אז פה יש מעריך אף. פה זה מעריך אף, זה כבר לוקח זמן. זה תהליך של חורבן כבר. אתה מבין? זה כבר תהליך תהליך של חורבן, אז החורבן לוקח זמן. אז מה התשובה לשאלה? עוד פעם, היו כמה פסלים, היו שם בעצם שני פסלים. רק כיוון שפסל אחד נשברה לו היד, אז ספרו רק את השלם. יש פה דברים נסתרים כמובן. הלאה, בתשעה באב, אנחנו בכפתת עמוד א', בתשעה באב נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ. מניין לנו שזה קרה בתשעה באב? שמה, שחטא המרגלים קרה בתשעה באב, דכתיב. והיא בחודש הראשון, בשנה השנית באחד לחודש, הוקם המשכן. ואמר מר, שנה ראשונה עשה משה את המשכן. שנייה, הקים משה את המשכן.
ושילח מרגלים. וכתיב, היי בשנה השנית בחודש השני, ב-20 בחודש, נעלה הענן מעל משכן העדות. וכתיב, היסור מהר השם דרך שלושת ימים. אמר רבי חמא בר חנינא, אותו היום סרו מאחרי השם. נכון, אמרנו את זה בפרשת בעלותך. איך כתוב? ויסעו מהר השם. מה חז"ל דרשו על זה? כתינוק הבורח מבית הספר. מה? לפעמים זה כמורה הבורח מבית הספר. זה גם בורח כמה שיותר מהר. אבל מאיפה חז"ל למדו כתינוק הבורח מבית הספר? מה? הרבה פעמים חז"ל דורשים כל מיני דברים, ואתה לא מבין מאיפה אתם יוצאים את כל הדרמה הזאת. מה כתוב שם? ויסעו מהר השם. למה לא לקרוא את זה פשוט? ויסעו מהר השם. נסו, נכון, מה? כתוב נסו הרבה פעמים בתורה. תשובה חז"ל, היה להם חיישנים. יש פה דקדוק. מה זה ויסעו מהר השם? כתוב הר סיני, לא? מה פתאום נחה על הפסוק רוח הפיוט? ויסעו מהר השם, מה זה מהר השם? מזה הם נסו, הם נסו מהר של השם, הם לא רצו להיות בהר של השם. מזה הם נסו. אמרו, די, נמאס לנו כבר, כבד עלינו. תן לנו קצת חופש. דיברנו פה שכל החטאים של דור המדבר, הרבה פעמים, פשוט מאוד קשה לעמוד במתח הזה. מאוד קשה. תחשבו, כל הזמן חיים במצב ניסי. עכשיו, זה נראה לנו עד רבה, איזה כיף. בוא נהיה כל הזמן ניסים, מן, בער. זה מתח עצום, כי גם מהאנשים נדרש רמה רוחנית מאוד גבוהה. ואנשים רצו, די, תן לנו כבר לרדת להיות אנשים פשוטים. לא כל יום בבוקר אתה צריך לחשוב מאיפה אתה מביא את המן, רחוק, קרוב. די, תן לנו להיות עם ככל העמים נורמלי. להיות עם נורמלי בארצנו, למה צריך כל הזמן להיות במדרגה מאוד גבוהה? וזה לאורך כל ה-40 שנה יצר את הפרשיות. שוב ושוב, יש פעם מתלוננים על זה, פעם מתלוננים על זה. אתה מבין שכל פעם מתלוננים על משהו אחר, אז לא הבעיה זה הזה ולא הבעיה זה הזה. פשוט אנשים בפנים לא רגועים. אז מחפשים את התירוץ להתלונן. האנשים היו כבדים. המתח היה מאוד גבוה. ולכן, זה לא שאנחנו יכולים לחשוב, אם אנחנו היינו שם, ודאי היינו אחרי משה, מנשקים לו את הרגליים. זה לא פשוט. זה לא פשוט בכלל. להיות כל הזמן באיזשהו סוג של חיים מעל גדר הטבע. זה לא קל. תחשבו שאתם צריכים להיות, שאנחנו צריכים להיות בדרגה של נעילה לאורך שבוע. כבד, כבד לי. בסדר. יום אחד זה נחמד. יום אחד זה התעלות. אבל לשמור התעלות בגובה כל הזמן, עם שלם, זה מאוד קשה. נחזור לענייננו, אז מה כתוב? והספסוף אשר בקרבו יתאבו תאווה, וישובו ויבכו גם בני ישראל, וכתיב עד חודש ימים. עושים את החשבון, מה? תרגל למה, אם אין שבוע, תרגל שבוע. מתרגלים למה? זה לא פשוט, זה לא פשוט. נכון, אתה צודק, אבל בסוף הטבע מושך למטה. אי אפשר להכחיש, יש טבע. עכשיו, החבר'ה האלו, עד לפני כמה שנים, או עד לפני חודש, או עד לפני שנה, הם היו במצרים, בצד השני לחלוטין, הם היו חיים של עבדים, לא מעניין אותם שום דבר, רק לשרוד את היום בחיים, עם כמה שפחות איברים קטועים. זה היה השאיפה של האנשים האלה במצרים. ופתאום, אתה מבין, אתה לוקח, זה לא שאתה לוקח אנשים משכילים, ואתה מעלה אותם לדרגה. אתה לוקח אנשים בדרגה הכי נמוכה שאפשר, כן? עבדים, ופתאום אתה מעלה אותם להיות דור דעה. זה עושה פער, זה דיסוננט, זה לא פשוט. נכון, זה לא פשוט. מאוד קשה. דאבו ל-20 ותרתי בסיוון, וכתיבה תיסגר מרים שבעת ימים, דאבו ל-29 בסיוון, וכתיב שלח לך אנשים, נתניה ב-29 בסיוון שלח משה מרגלים. אז אם אנחנו רוצים לדעת מתי היה התאריך של שילוח המרגלים, כמה פעמים נשלחו מרגלים בתורה? פעמיים. איפה הפעם השנייה? לא, בתורה, לא בתנ"ך. כמה פעמים נשלחו מרגלים בתורה? לא יהושע. זה פסוק כזה, פסוק חמקמק שלא שמים לב אליו, סוף פרשת בלק. מה כתוב שם? סוף פרשת, לא בלק, חוקת. וישלח משה מרגלים לרגל את יעזר. זה לא שמים לב. פעם שנייה הוא שולח, אמרת את זה? יהושע זה יותר מאוחר. יהושע זה בספר יהושע, אני רוצה בתורה. חידון התנ"ך, איפה יש לנו מרגלים בתורה? זה מבלבל. ואתה שואל את עצמך, לא, אתה שואל את עצמך, פעם אחת נכשלתם עם המרגלים, אתם לא מפחדים פעם שנייה לי קשה לי עם המרגלים? כן?
וישלח משה מרגלים לרגל את יעזר ואת בנותיה, משהו כזה לא ברור, מה בדיוק היה צריך מרגלים שם? אבל דווקא שם הם התחזקו ולא נכשלו. רש"י אומר שמה, שהם אמרו אנחנו פתוחים על תפילתו של משה, והם כבשו את העיר. שלחו אותם לרגל, ובסוף הם חזרו עם השלל, הם כבר סדרו את העניינים. בכל אופן, נחזור לענייננו, ב-29 בסיוון... מה? לא, לא, סוף פרשת חוקת. סוף פרשת חוקת. אבל זה פסוק שלא שמים אליו לב. שהיה גם מרגלים פעם שנייה. גם פעם שלישית, זה ההפטרה של... מה? כן, וישלח משה מרגלים. מה מרגלים? וואי, נכוונו במרגלים, מה עכשיו אתה שולח מרגלים? סתם לא מובן, למה צריך לשלוח מרגלים? מה? נכון, אז הוא שלח את הצדיקים באמת... נכון, אף אחד לא ידע. יש הרבה פעמים בתורה, זה דבר מאוד יפה, כתוב סיפור מסוים בספר ויקרא או ספר שמות, ואז בספר דברים יש השלמות. בספר דברים, כשמשה רבנו מספר על המרגלים, אז מה הוא כתב? ותקרבו אליי כולכם. זה לא כתוב בפרשת שלח. פרשת שלח זה לא כתוב. אתה קורא פרשת שלח, זה נראה שמשה רבנו קם בבוקר והחליט לשלוח מרגלים. או שהשם אמר לו. אבל שם כתוב שזה דרישה של הציבור. אומר רש"י, מה זה? ותקרבו אליי כולכם. מה זה כולכם? אומר רש"י, באנדרלמוסיה, זקנים. מה זה מראה? אתם יודעים מה זה מראה? פאניקה. פאניקה, זה ההבדל. כשאתה בפאניקה, כן, חס וחלילה, במצבי חירום, אין זקנים, אין כבוד לאף אחד. מחלקים עכשיו לחם, כל אחד על השני. אין, לא מעניין אף אחד שום דבר, הישרדות. כן, לא היה ביצים אז, כן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז זה תסמין, זה תסמין מאוד חשוב. אם חוסר סדר זה מראה על פאניקה. וזה מה שאומר החזון איש ועוד ספרים אומרים, מה ההבדל בין הבוטח, בין מי שבוטח למי שלא בוטח? הרי גם מי שבוטח עושה השתדלות, עושה דברים שצריך לעשות. מה התשובה? כן, אבל מי שבוטח לא עושה את זה מתוך פאניקה. הוא עושה את זה בשלווה. איפה רואים את זה? דבר מאוד יפה. אצל יוסף. מה כתוב על יוסף? אשרי הגבר אשר שם, ולא פנה אל רעבים וסתי חזב. מי זה פנה אל רעבים? אומרים חזב. זה יוסף, שהוא שמח. מה הוא אמר לשר המשקים? כי אם זכרתני איתך. והוא כמובן לא זכר שום דבר, ברגע שהוא השתמש בו וזרק, לא מעניין אותו שום דבר. ואז נוספו לו על זה שנתיים בבית סוהר. על זה שהוא שמח, תודה רבה. על זה שהוא שמח על אותו שר המשקים. עכשיו לא מובן. מה הבעיה? הוא עשה השתדלות, מה? יוסף ישב בבור, לא היה לו שום תקווה לצאת משם. עד שהגיע הסיפור הזה של שר המשקים, אז הוא אמר לו, אם כי אם זכרתני, אומר חזון איש, כי לפי ההיגיון, אין לך, זה אפילו לא נקרא השתדלות. לבקש מאותו גוי שיעשה לך טובה, 100% הוא לא יעשה לך את הטובה. אז למה בכל אופן הוא ביקש ממנו? כי הוא נתפס בכל דבר, כמו אדם שטובע, שנתפס בכל קש. זה לא משהו רציונלי, זה פשוט, הוא היה בלחץ. אתה בלחץ? אז זה היה תביעה על יוסף, שאתה בלחץ. היה לו יצאות מידת הביטחון. אז הבחינה לדבר, האם אדם עושה את ההשתדלות מתוך, שזה במסגרת הביטחון, כי השם רוצה שנעשה השתדלות, השם רוצה שהעולם מתנהל בדרך הטבע, הוא לא מפיל עלינו מהשמיים לחם. זה לא כמו דור המדבר. איך אתה יכול לדעת אם אדם עושה את זה, האם הוא עושה את זה בפאניקה או לא? פאניקה זה אומר שהוא באמת חושב שהכל תלוי במה שהוא יעשה. וזה נקודה מאוד, זה באמת עבודת חיים, להגיע למצב של ביטחון, שאדם לא נכנס ללחץ. הוא עושה את הדברים בלי פאניקה. כן, כמו שאומרים, הוא מצליח לישון בלילה. הוא מצליח לישון בלילה. אם הוא בלחץ, משהו כנה, יש לו על מה לעבוד במידת הביטחון. כל אחד מאיתנו כמובן. אז בואו נמשיך. אז אם כן, בכ"ט בסיוון שלחו את המרגלים. ואז מה? וכתיב הישובו מטור הארץ מקץ 40 יום. אז מתי זה יוצא? נץ שבת. יפה. שואלת הגמרא, לא נכון. 40 נח אחד אבו. הרי, בוא נעשה את החשבון. כ"ט בסיוון. עכשיו אמרנו, סיוון זה חודש חסר או חודש מלא? מלא. אז יש לנו את כ"ט ויש לנו גם את למד. שני ימים מסיוון. עכשיו, תמוז חסר או מלא? חסר. אז יש לנו כ"ט מתמוז. כ"ט ועוד שניים, זה 31. ועוד... 8 ימים מחודש אב, ובתשעה באב הם כבר הגיעו. אז יש לנו 8, 39. אז זה היום ה-40. אז שואלת הגמרא, מה שואלת השאלה הזאת? 40 נח אחד אבו, יוצא שהם לא היו למעשה 40 יום במסע. עונה הגמרא תשובה נפלאה, אמר רבי תמוז דא אישת המלוי ימלי. נכון שתמוז, לפי הקביעות שלנו, זה תמוז חסר. אותה שנה עיברו את תמוז.
אותה שנה עברו את תמוז, מליה, מליה, כן? כדי משמיים, לא יודע בדיוק אם חשבו על זה, כדי שיצא בתשעה באב, אז מילאו את חודש תמוז, נכתיב קרא עליי מועד לשבור בחוריי. מה הכוונה קרא עליי מועד לשבור בחוריי? הכוונה, כדי שזה יקרה, קרא עליי מועד, כדי שזה יסתובב ויצא בחודש בתשעה באב, אז ממילא סידרו את כל החודשים לפני זה בצורה מיוחדת שיצא לנו בתשעה באב. וכתיבה תישא כל העדה, ויתנו את כולם, ויבכו העם, מה? נכון, יהיה מועד עתיד לבוא. עוד השנה יהיה מועד. ותישא כל העדה, ויתנו את כולם, ויבכו העם בלילה ההוא. אמר רב בר בר חנה, אמר רב אמר רב יוחנן, אותו היום, אותו לילה, ליל תשעה באב היה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני קובע לכם בכייה לדורות. כלומר, אתם בכיתם על סתם, אתם עוד תבכו, לא על סתם. יהיה לכם סיבות טובות לבכות בתשעה באב. מה? לא דור אחד ולא שניים. היו עוד כמה דברים שקרו בתשעה באב. גירוש ספרד היה בתשעה באב. אחרי אותה עם הראשונה פרצה... גירוש קטיף, נכון. זה התחיל ביוד באב. כן, ממש מדהים. איך הם לא חשבו על זה? הם לא חשבו על זה. אתה לא רואה בחוש שאתה חלק... אתה לא רואה בחוש שאתה חלק מהחורבן? פשוט צריך... התשובה שהם לא ידעו שזה יהיה עשרה, הם ידעו שזה ביולי, יולי, אוגוסט. לא ידעו, אוגוסט, לא ידעו שזה תשעה באב. מה? כן, מה זה קשור? אתם בכיתם בכייה של חינם. התשובה היא שצריך לדעת שהבכי שלנו מתקן. זה כלל, זה סתם יסוד גדול. כשבור הוא לא נותן דברים, טוב, אתם עשיתם ככה, בואו, תחטפו ממני. האנשים של הקדוש ברוך הוא זה לא סתם, טוב, אתם תסבלו. זה הכל תיקון. אז כשיש בכייה של חינם, אז הבכייה לדורות מתקנת את הבכייה הזאת. מתקנת את הבכייה של חינם. בוא נגיד ככה, למה הייתה בכייה של חינם? הם לא רצו את ארץ ישראל, נכון? אוהות אתה תתגעגע לארץ ישראל, שנים אתה תבכה, מתי אני אחזור לארץ ישראל? הנה, יופי. אז אתה בוכה עכשיו בכי של געגועים, בכי של רצון כן לחזור לארץ ישראל. שמה? לא רק. בתשעה באב אנחנו בוכים על זה שאיבדנו את ארץ ישראל, איבדנו את המקדש. היום אנחנו בארץ ישראל, אבל אין לנו את המקדש, אין לנו את המקום העיקרי, אין לנו את זה. יש בחינה מסוימת שזה יותר כואב. מצד אחד, ברוך השם, חזרנו לארץ ישראל, זה דבר עצום. מצד שני, אם כבר חזרנו, אז עד הסוף. לא, משהו תקוע, משהו תקוע, משהו תקוע. העיקר לא בידינו. הר הבית בידינו, לא, הר הבית לא בידינו. מה? הבכי על המרגלים, הם בחו שהם צריכים להיכנס לארץ ישראל, כזאת ארץ נוראה ואיומה. בכי, כולם בחו בלילה הזה, אוי ואבוי. כן, כתוב, ויבכו העם בלילה, ותישא כל העדה, ויתנו את כולם. כן. היה בכי עצום, על מה? על מה בכי? הכל טוב. לפעמים בוכים סתם. זאת שמעתי איזה סיפור, לא סיפור כזה. היה זה אחד שהיה צריך הלוואה. היה צריך הלוואה מחבר שלו. לא נעים לו לבקש, אבל הבנק כבר התקשר, וזה אחר לקח את הלוואה. אז הוא החליט שהוא הולך לבקש מהחבר, אין ברירה. טוב, הוא יוצא לדרך, החבר גר במרחק 20 דקות מהבית שלו, הוא יוצא מתחיל ללכת, וכל הדרך הוא מעביר בראש תסריטים. איך הולך להיות המפגש עם החבר, ואיך הוא יבקש ממנו סכום גדול. ואז פתאום הוא התחיל לחשוב, בטח החבר לא יסכים. בטח החבר לא יסכים, ואז אני אגיד לו, מה לא הסכמה, מה אתה לא מסכים? כשאתה היית צריך, לפני שנתיים אני נצאתי לך אפילו בלי ערבים. ואז הוא יגיד, לא, אני עדיין לא מסכים, אני לא יכול. תתבייש לך, סבא שלי הציל את סבתא שלך בשואה. ואז הוא יגיד לי, מה פתאום, אני לא יכול, מה לא יכול? ככה כל הדרך הוא מעביר את המחשבות, אז מה הוא יגיד לו, ומה אני אענה לו, ומה אני, הוא יגיד לי, ומה אני אענה לו, ומה אני אגיד לו. עד שבסוף הוא מגיע לדלת, דופק בדלת. חבר פותח את הדלת, אומר שלום. אומר, אתה יודע מה? לא צריך את הטובות שלך. והלך וטרק את הדלת בפרצוף של הבעל הבית. עכשיו, הוא לא יודע מאיפה זה נפל עליו. הוא היה נותן לו בשמחה. הכל היה בדמיונות של הבן אדם. הוא כבר דמיין איך הוא אומר לו לא. והוא כבר דמיין איך הוא מחזיר לו. ואיך שהם רבים וכועסים. סתם, סתם, סתם. זה שערה בכלום. הכל בסדר. לפעמים אנשים מדמיינים דברים.
ההוא לא נתן לי הזמנה לחתונה. מה לא נתן לך הזמנה? זה נפל בדואר פשוט. הדבר הכניס את זה לזה של השכן. סתם, על כלום, על כלום. אנשים מפרשים ומפרשנים. גם בן איש לאשתו, וגם בן חברים, ובני משפחה. הוא לא עשה לי, אני אגיד לך למה, אני אגיד לך בדיוק למה הוא עשה את זה. הוא עשה את זה כי הוא חושב ככה, וכי שום דבר, לא דובים ולא יער. הכל בדמיונות שלך. אז זה מה שכתוב פה. ארץ ישראל, זה ארץ מצוינת, הכל טוב. ומעבירים כל מיני דמיונות, שזה נורא והיום, והם מתחילים פשוט לבכות. בכי, בכי ממש. על מה? על כלום. אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני קובע לכם בכייה לדורות. שמה? כתוב על דוד שהוא הרג את אשבי, את אשבי בנוב. יש שם סיפור שלם, כן. מה עם הענקים? יש בחברון, בחברון, בתל חברון, בתל רומיידה שם, יש חומה, שזה רואים שזה חומה של ענקים, יש איזה משהו שם, שזה באמת חומה מאוד מאוד גדולה. נחזור לענינו, אז בוא נמשיך. חרב הבית בראשונה, מניין לנו שהבית חרב ותשעה באב? מי אמר? נכתיב, ובחודש החמישי בשבעה לחודש, היא שנה 19 שנה למלך נבוכדנצר, מלך בבל. כן, הגמרא במסכת מגילה עושה את החשבון, כל החשבון של השנים של נבוכדנצר מול, כן, החורבן הרי הגיע בעיקרון בשני שלבים. היה בהתחלה, 11 שנה לפני החורבן, היה גלות יחוניה, החרש והמסגר, אבל נשארו עדיין בירושלים דלת העם, ואז יותר מאוחר, 12 שנים אחר כך, היה את הגלות הסופית של צדקיהו. אז בא נבוזרדן, רב טבחים. מה זה רב טבחים? ראש הפוליס. מה? טבחים זה לא טבחים שעושים שקשוקה. טבחים... טבח, הוא טובח אנשים, טבח. כאילו אחראי, אבל כן שוחט האנשים. הוא אלוף הרוצחים. ראש הטבח. הוא לא הולך לישון בלי... בלי כמה גולגלות ליד המיטה. הוא לא יכול לישון בלי כמה ידיים ורגליים לידו ככה. יודעים את מי למנות בדבר הזה. רב טבחים, כן, צריך לדעת שהרמב"ן מביא שגם אנשים שעוסקים בלהרוג בהמות, זה יכול להביא אותם להיות אכזרים. יכול להביא אותם להיות אכזרים. רב טבחים, עבד מלך בבל ירושלים, עבד מלך בבל ירושלים וישרוף את בית השם. הוא כתיב, בחודש החמישי בעשור לחודש, היא שנה 19 שנה מלך במצב, מלך בבל, בא נבוזרדן רב טבחים, עמד לפני מלך בבל בירושלים. וטניה, אי אפשר לומר בשבעה, שהרי כבר נאמר בעשור, ואי אפשר לומר בעשור, שהרי כבר נאמר בשבעה. הכיצד? בשבעה נכנסו נוחים להיכל, ואכלו וקלקלו בו. התנהגו בו בעוללות ובשכרות. מה? הגויים. הגויים. כן. שביעי, שמיני. שביעי ושמיני ותשיעי. הם השתוללו שם באחד, התפרקו. השם ישמור. ותשיעי סמוך לחשיכה, הציתו בו את האור. והיה דולק והולך כל היום כולו. רבי רצה לקבוע את זה בתשיעי, בעשירי, שנאמר אוי לנו כפנה היום, כי נטוצי לערב. ואנו דמר רבי יוחנן, אלמלא הייתי באותו הדור, לא קבעתי ולא בעשירי, מפני שרובו של היכן בו נשרף. ולמה באמת קבעו אותו בתשיעי לפי חכמים? יפה מאוד, יפה מאוד, כל הכבוד. ורבנן, התחלת דפורנות העדיפה. עדיף לדבר על איפה, מאיפה הכל התחיל, התחיל בתשעה. וזה דור מאוד מעניין. זה מאוד מעניין שדווקא בתשעה באב, אחרי הצהריים, אנחנו כבר קמים, כבר יש התנהגות. מה? לכאורה, אדרבה, אז התחילו, אז שרפו את האחד. נולד משיח. התשובה היא שכשמגיעים באמת לחורבן הגדול, אז מתחיל, איך אומרים, כבר הגעת לכזה מקום נמוך, משם רק אפשר לעלות. איך כתוב? נפלה לה תוסיף קום בתולת ישראל. כתוב. נכון? אבל זה אנחנו מתאבלים. מפני היד השלוחה במקדשך. אנחנו מדברים עכשיו על כשהיה בית המקדש, מה שרף אותו? הוא נשרף בתשעה באב אחרי הצהריים, הוא התחיל להישרף אז. הם שרפו את בית המקדש ממש, בפועל. נכון.
היום זה גם, אכלו ושתו וקלקלו, הם גם מתנהגים שם בביזוי רב, בביזוי. אין להם, מישהו אמר לי, קראתי שבמקה מישהו מעיז לזרוק סיגריה על הרצפה מקבל קנס. ופה אפשר לעשות הכל. הם לא באמת, זה לא באמת קדוש אצלם, זה רק בשביל שלנו לא יהיה. זה כל הסיבה שלהם, זה לא באמת, זה לא מעניין אותם, הם פונים לשם, זה כל הסיפור. אני יודע, זה תמיד חכם שהוא גר ברובע והוא מסתובב לפעמים בשערים של הר הבית, והוא קורא שם ברגש ובדמעות את הפסוק, גרש את בן העמה הזאת, כאילו יירש עם בני יצחק. אומר ריבונו של עולם, כך כתוב בתורה, גרש את בן העמה הזאת, כאילו יירש בני יצחק, אז איך עכשיו הם נמצאים שם? מה הם? בני השפחה, בני השפחה. בסדר, כי לנו, כי אנחנו לא עדיין במדרגה, אבל הוא מעורר רחמים על ידי קריאת הפסוקים האלו של גרש את בן העמה הזאת. כן, אבל אתה חושב שזה לא משמיים? זה שהוא נתן להם? בסדר, אפשר להאשים אותו, אפשר להאשים אותו. בסוף אנחנו מבינים שזה תהליכים רוחניים. בסדר, ברור שזה תהליכים רוחניים, זה לא... כמו שזה שכבשנו, זה היה תהליך רוחני והיה נס. אז גם זה ששם החלטנו, לא, החלטנו להשאיר להם, זה גם היה תהליך רוחני, הכל היה משמיים. בכל אופן, אז כן, איך כתוב בפסוק? נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. זה נשמע? נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. אז איך הגמרא דורשת את זה? נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. מה הכוונה? נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. מה, לכאורה זה נשמע מצחיק. לקחת פסוק ולסרס אותו. אלא הכוונה, הנפילה היא כזאת נפילה איומה, שבאמת אין לאן ליפול. מהתאום אין לאן ליפול. אז עכשיו קום בתולת ישראל. אין כבר איפה שלא היינו, אין מקומות נמוכים שלא היינו שם. אז משם אנחנו כבר עולים, זה מה שחזן אומרים. נפלה לא תוסיף, קום בתולת ישראל, כדאי, כי הגעת, כשעולים עד לרקיע, ויורדים עד לתאום, כן? ומשם יש רק מה לעלות, כן? יפה מאוד, אז זה מנחם אותנו. כשאנחנו מגיעים לשיח חורבן, אז אנחנו מבינים שמכאן אנחנו עולים בחזרה. אז זה בית ראשון. בית ראשון, הבית חרב בתשיעי ובשנייה. מי סיפר לנו שבית שני חרב גם בתשעה באב? מניינא דתניא, מגלגלים זכות ליום זכאי. וחובה ליום חייב. זה לא סתם. אמרו, כשחרב בית המקדש בראשונה, אותו היום ערב תשעה באב היה, ומוצאי שבת היה. האשכנזים, לא יודעים, הספרדים אומרים את זה. אומרים, ויהי נועם נשבעת במוצאי שבת. כשחל תשעה באב במוצאי שבת, מה? את מה? לא, לא ויהי נועם. אומרים ויהי נועם נשבת במוצאי שבת. יש איזה פיוט, קינה שהאשכנזים אומרים, כשחל תשעה באב במוצאי שבת, ויהי נועם נשבת במוצאי שבת. בגלל שבאמת החורבן היה במוצאי שבת. השנה זה לא בדיוק מוצאי שבת, אבל זה נדחה למוצאי שבת. אז מה? אותו היום ערב תשעה באב במוצאי שבת היה, ומוצאי שביעית היה. זה היה שנה שמינית. שנה הבאה, ומשמרתה של יויריב הייתה, והלוויים היו אומרים שירה, ועומדים על דוכנם, הכל כאילו מתפקד, אומרים שירה. עד שבת? כן, כולל זה שהגויים נכנסו. ומה שירה היו אומרים? וישב עליהם את עונם, וברעתם יצמיתם. איפה זה כתוב? במזמור של שיר של יום רביעי. או, יפה מאוד. איך הם הגיעו למזמור הזה? מה הקשר? זה לא שיר של יום ראשון. אומר רשי, זה יצא להם משמיים. נס. כאילו משמיים הכניסו להם בפה את הפסוק הזה, וישב עליהם את עונם וברעתם יצמיתם. ולא הספיקו להגיד, יצמיתם השם אלוקינו, עד שבאו נוחים וכבשו. באמצע משפט. חתכו אותם באמצע משפט. לכאורה מה הכוונה? לכאורה, מי זה וישב עליהם את עונם? מי זה? עם ישראל. עם ישראל חטא, וישב עליהם את עונם וראתם יצמיתם. אז מה זה יצמיתם השם אלוקינו? אבל את אלה שהחריבו את בית המקדש, חכה מה שמחכה להם. הם לא יכלו להגיד, אנחנו עשינו רצון השם, מה זאת אומרת? הרי השם רצה להניש את עם ישראל, מגיע לנו פרס, שעשינו את העבודה השחורה. לא, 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 לא. אתם לא עשיתם את זה בשביל לקיים את רצון השם. הפוך, אתם עשיתם את זה נגד רצון השם. מה?
איך? לטובת הזמן. כן, הם עשו את זה לטובת, אז שלא יכולו אחרי זה להגיד, כן, כמו שהרמב״ם שואל, למה נפגעו ממצרים? הרי מצרים, המצרים עשו את מה שהתחייב ברית בין הבתרים, מה הבעיה? מגיע לנו כנס, מגיע לנו שכר. התשובה היא, הם עשו יותר. מה זה מוכיח שהם עשו יותר? שגם את הקצת, גם את מה שהם היו אמורים לעשות, הם עשו את זה לא בשביל, כמובן. יש איזה סיפור על הרבי מסאטמר. הרבי מסאטמר היה מתנגד מאוד חריף לציונות. היה מתנגד מאוד חריף. וכן, ספר ויואל מוישה, היה מתנגד מאוד חריף לציונות. פעם הייתה הפגנה של ערבים נגד מדינת ישראל, או משהו כזה. אז אמרו לו שם, ארצות הברית, בוא תצטרף, הרי אתה נגד הציונות. אז הוא אמר, לא, הוא אמר, אני נגד הציונות בגלל היהדות שאין שם. הם נגד הציונות בגלל היהדות שכן יש שם. הגויים שונאים את הציונות בגלל שזה היהדות בעיניהם. אני נגד הציונות בגלל אותה יהדות שהם לא לקחו איתם. אז אני לא יכול לעשות איתם קואליציה, אני לא יכול לעשות עם שונאי ישראל ביחד, כי הם שונאים את ישראל בגלל שהם יהודים, ואני נגד הציונות בגלל שהם עזבו את היהדות. אז לכן אני והם לא הולכים ביחד, כן? צריך לדעת, אלה שהולכים לאיראן וכל זה, זה לא החוגים, זה לא סאטמר, זה חוגים קיצוניים ביותר, זה לא, אסור לבלבל, כי לפעמים חושב, אלה הסאטמרים. לא, זה לא הסאטמרים. מה פתאום, חס וחלילה, מה? זה סתם, לא, זה מה פתאום, זה סתם כמה חובבי תשומת לב, זה לא קשור. מה פתאום, סאטמר ממש, מה פתאום ילכו לאיראן וכזה? אלה שמתנשקים עם אחמדינג'אד, לא, מה פתאום, זה סתם. יש קבוצה מאוד קטנה, זה לא באמת הקנאים. הקנאים, מה שיש, אתה יכול לא להסכים איתם, אבל הם לא יעשו כאלה דברים. בסדר? יש מה? כן. יש הרי סיפור על רבי מסאטמר, רבי מסאטמר. מה? אני אומר עוד פעם, זה שיש להם כובע ומעיל ארוך, זה לא אומר שכולם אותו דבר. לא כל השחור אותו דבר. יש הרבה גוונים בשחור. כן, אבל זה בורות לבוא ולהגיד שבגלל שהם לובשים כובע, והם לובשים כובע, אז הם מייצגים אותם. לא, הם לא מייצגים אותם, הם מייצגים את עצמם. זה שהם עושים כולה שם, זה בעיה שלהם, אני יכול לעשות. בכל אופן, הרבי מסאטמר, צריך לדעת, הרבי מסאטמר היה מצד אחד קנאי גדול, אבל היה אדם שעזר בצדקות עד היום. סאטמר נותנים הרבה צדקה. בכל אופן, פעם אחת הגיע אליו יהודי, נכנס אל הרבי והתחיל לספר איזה צרות יש לו. הרבי, יש לי חובות, ויש לי ילדים חולים, ואשתי ככה, ואני בלי בית. כל הצרות שיכול להיות. והרבי שמע וממש התרגש, והיה לו כסף על השולחן, ישר קח את הכסף, ונתן לו. טוב, הוא יוצא, מיד נכנס הגבאי, אומר, מי היה פה? היה פה שמרן? וואי, הרבי לא יודע, הכל שקל וחזב. הילדים שלו בריאים, אשתו בריאה, יש לו בית. מה רבי? כן, ברוך השם! ברוך השם שיש לו בית ויש לו אישה. כל כך היה לי קשה לשמוע, יהודי שסבל כל כך, אתה מספר לי שהכל בסדר? אז יופי, נרגעתי. הוא גנב כסף? בסדר, לא נורא. נשלים עם ההפסד, אבל לפחות נרגעתי שהבן אדם הזה לא אומלל כל כך. הוא שיקר, כן, הוא גנב, הוא שיקר, הוא גנב, מה? כן. צריך לדעת, כתוב במשנה מסכת פאה, שמי שאומר על מי שעושה את עצמו נכה בשביל לקבל צדקה, אינו מת עד שיהיה ככה. זה חמור מאוד, כן? בסוף אינו מת עד שבאמת יצטרך לתרום מן הצדקה, בסדר? אני מדבר על הקודם. הקודם, לא. אבל שם כפפה, מעניין. טוב, קיצור, נחזור לענינו. אז אני חושב הפשט פה. הם רצו להגיד, וישב עליהם את עונם וברעתם יצמיתם, יצמיתם השם אלוקינו. היצמיתם השני, על מי הולך? על האויבים. אבל הם לא הספיקו להגיד את זה. הם לא הספיקו להגיד את יצמיתם השם אלוקינו. הלאה. וכן בשנייה, נלכדה ביתר. ביתר נלכדה, מה זה ביתר? ביתר זה בעצם הייתה העירו של בן קוזיבה, בר כוכבה. זה באזור. זה לא, זה לא ביתר של יום. יש איזה עיר, איזה כפר שנקרא בתיר, מה? זה היה כפר, מה שהליטר, בתיר. כן. אבל לפחות מבחינת ההרגשה, לא, תודה.
יש איזושהי תחושה שמשהו פה משחזר את ההיסטוריה, כן? אז נלכדה ביתר. עכשיו צריך להבין שמה שכתוב שנלכדה ביתר בתשעה באב, למה זה נושא, למה זה כזה נושא שצריך לעשות על זה צום? בסדר, הרבה ערים נלכדו, מה מיוחד בביתר? אז כשהרמב"ם מביא את זה, הרמב"ם כותב נלכדה ביתר, ואותו אחד שדימו שהוא מלך המשיח נהרג. כלומר, זה קיצור, כשכתוב נלכדה ביתר הכוונה שמרד בר כוכבא נכשל, וזה טרגדיה אוהו. זה שמרד בר כוכבא נכשל, זה היה דבר נורא והיום. דיברנו על זה עכשיו פה כמה פעמים. לחשוב את המצב שהיה אז, 70 שנה אחרי החורבן בערך, הייתה פתאום התקוממות נפלאה, והצלחה צבאית עצומה. הם הצליחו בהתחלה ממש לגרש מפה את הרומאים, והם קיבלו איכשהו מכל הרבנים, כמעט מכל הרבנים, ובראשם גדול הדור, רבי עקיבא. תחשבו מה זה. הוא חתם את שמו, הוא נתן לו המלצה, הוא אמר, אני המשרת שלך. אני המשרת שלך. מה? עושה כליו. אז איזה התרוממות רוח הייתה בעם. ברוך השם, פקד השם את המוח. עכשיו, יותר מזה, דורשי רשומות מה אמרו? כמה זמן עבר מהחורבן בערך במרד בר כוכבא? 60-70 שנה. וואו, זה בדיוק כמו בית ראשון. פשוט, שכמו שבבית ראשון, השם פקד את העם אחרי 70 שנה. אז גם עכשיו. טיפש צריך להיות בשביל לא להבין את זה. מה, אתה לא רואה? אתה לא רואה שהשם גואל את עם ישראל? הנה, כמו כבר ראשונה. והצליחו, ותבואו מטבעות. שמה כתוב על המטבעות? לגאולת ישראל, לחירות ישראל, להצלחה עצומה, סייעתא דשמיא, בחורי ישראל, איזה צבא, איזה יראת שמיים. עד היום יש מכתבים ששרדו. יש תפילין, יש את התפילין של לוחמים של בר כוכבא שמצאו במערות בדרום. בנחל חבר אולי, נחל חבר? קומרן. לא, זה לא קומרן, יש כמה. קומרן זה המגילות הגנוזות, זה הכתות. יש משהו אחר שמצאו במקומות מסתור, מצאו שם בגלל היובש, זה פשוט הדברים השתמרו. תפילין של לוחמי בר כוכבא, אתה יכול לראות את התפילין, תפילין קטנות. אפילו יותר קטנות מהתפילין שהיום, שהספרדים נושאים קטנים. יותר קטן, מה? יותר קטן, תחשוב מה זה, אתה צריך להילחם, איך אתה תילחם עם תפילין גדולות של חב"ד, תחשוב שיש לך תפילין של חב"ד. אתה לא יכול ללבוש את הקסדה. מה? זה קסדה עצמו. מה? ידעו, זה היה אומנות, מה הבעיה? ידעו אומנות, ידעו לכתוב קטן. ויש מכתבים משמעון בן קוזיבה, אחד המכתבים כתוב שם, נא לספק לחיילים שלי לולבים והדסים לכבוד החג. כן. תראו מה זה, באמצע המרד, זה, מה זאת אומרת? יש רבנות צבאית, היה צריך להביא ארבעת המינים. זה מדהים. ואחרי כל, עכשיו זה מאוד יפה, אבל אחרי כל הציפיות וכל ההצלחות וכל המכתבים של הרבנים, בסוף הכל נשבר, הכל המרד הזה נשבר, והרומאים יצאו במסע נקמה בארץ. היה משהו לא נורמלי. כן, הרי הם היו, ספגו עבדות קשות מאוד מאוד. הרומאים, בשביל לדכא את המרד הזה, בקושי, האימפריה הרומית, כן, האימפריה הרומאית, הצבא הכי חזק בעולם, בקושי הצליח לנצח את היהודים, את החבר'ה שהיו פה. למשל, יש באזור בית שמש, כל המערות שם, היה להם מערות, היה הרבה דברים. תמיד שהנציב הרומאי, שהרמטכ"ל היה שולח מכתב לרומא, היה כותב, בהתחלה, לי ולחיילי שלום. יש איזשהו משפט שהיה פותח בו, כשהוא שלח את המכתב שמספר על דיכוי המרד, הוא לא כתב את הלי ולחיילי שלום, כי לא היה שלום. בקושי כמה חיילים נשארו, אבל בסוף הוא דיכא את המרד, ובתוך המצב הכי נמוך הזה, זה היה הסיפור הזה שנלכדה ביתר. כשעם ישראל הצליח לקום אחרי כזאת טראומה, זה פלא גדול. זה פלא עצום. איך הם לא נשברו? איך הם לא התייאשו? כי גודל התקוות כן גודל האכזבות. זה קצת מזכיר את מה שהיה עם שבתאי צבי. גם, קשה לחשוב איך אבותינו התמודדו עם כאלה דברים. שבתאי צבי, גם כן, פתאום, אחרי גזרות תח ותת, עכשיו תבין. שנייה, אני אסביר אבל את האכזבה. אחרי גזרות תח ותת, היה גזרות תח ותת. בגלל השואה, אז כבר לא זוכרים כל מיני דברים שהיו לפני זה. כן? אבל היו, בתח ותת זה היה כמו שואה. רק במספרים יותר קטנים. מה?
אוקראינה, מאות קהילות באוקראינה נשחטו, בלי להשאיר זכר, שריד ופליט, פשוט עברו ומחקו מאות קהילות, מאות קהילות, עומדנים של חצי מיליון או מיליון יהודים שנרצחו בתח ותת. ואחרי תח ותת, כולם לקקו את הפצעים, כל אירופה, כל היהודים מלקקים את הפצעים, ופתאום מופיע משיח. משיח, והיו רבנים, כן? היו רבנים שתמכו בו, כן? שמתי צבי, היו רבנים שתמכו בו. הוא עשה ניסים, הוא היה עושה ניסים? הוא היה אדם מאוד קריזמטי, והיה לו מניה דיפרסיה. היה לו מניה דיפרסיה. מניה דיפרסיה זה אומר שיש ימים שהוא לא יכול לצאת מהמיטה, ויש ימים שהוא במניה. מניה זה אומר שהוא כאילו מתנהג עם כוחות עצומים, הוא כמה ימים לא ישן, ורוקד, ומדבר, ולא מפסיק. הוא היה לו כוחות עצומים, זה ודאי. סטרה אחרה גם היה מורבב שם, אל תדאג. והנה, פקד השם את עמו, וכולם אומרים, כן, בטח, הנה, אחרי תח ותת, מה, יכול להיות שלא יבוא משיח אחרי כאלה דברים שעברנו? הנה, ומגיע, ואנשים מכרו בתים, ומכרו אותם בכמה שקלים, בכמה זה, העיקר לצאת אחריה, ופשוט לא נורמלי. והגויים ראו שקורה פה משהו, אמרו, וואו, מה קורה פה? ואז פתאום הכל התרסק, והוא השתמד, ונהיה, וקיצור, והגויים צחקו על היהודים, וואי, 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 איך עשו מהם? עשו מהם צימס, עשו... לא היה אפשר להראות את הפרצוף ברחוב. זה המשיח שלכם, הנה, הנה, זה מה שהאמנתם, הנה, מכרת את הבית שלך, הנה, תחנק עם הבית. פשוט, איך אפשר לשרוד אחרי כזה דבר? זה לא פשוט, לא פשוט בכלל. זה ציפייה שמתרסקת בבת אחת. נורא והיום, היו באמת יהודים שלא הסכימו לקבל את האכזבה, והלכו, המשיכו להאמין בשבתאי צבי. עד היום יש איזה אלו... כביכול איזשהו קאט כזאת שנעלמת באיזה מקום. מאוד קשה, מאוד קשה להתמודד עם זה. אז באמת, עם ישראל זה לא יאומן עם מה התמודדנו ועם מה, באמת, נפלו וקמו, זה לא יאומן. אז בתשעה באב אנחנו מדברים על בית המקדש שנחרב, על המרד שלא הצליח. מרד בר כוכבא שלא הצליח, זה אחד מהדברים שאנחנו מתאבלים עליהם, כן? שאנחנו מתאבלים עליהם, וזה הכוונה נלכדה ביתר. חשוב להדגיש, אני אומר עוד פעם, כתוב נלכדה ביתר, כשאתה לומד את המשנה, אתה אומר, אוקיי, נלכדה ביתר, אבל איך שהרמב"ם מסביר, הכוונה לקצר את כל התהליך הזה של המרד בר כוכבא, שבהתחלה כל כך הצליח, ורבי עקיבא נתן לו את ההכשר, ובום, הכל קרס. ותוסיף לזה גם כן את 24,000 תלמידי רבי עקיבא שמתו. גם את זה תוסיף, שכל תלמידי חכמים מתו. איך אפשר? מה? כן. היו, כן, הרומאים לא נתנו לקבור את ה... מה? שבע שנים. ועל זה אומרים הטוב האמיתי, דרך אגב, אז בואו נדבר כבר על הטוב האמיתי. יש לנו ברכת הטוב האמיתי ב... מה זה? על מה זה ברכת הטוב האמיתי? עכשיו, אני שואל אתכם, אני קשה עם זה. נו, באמת. יש פה מאות אלפי הרוגים, ומה אתה עושה יום טוב? שברוך השם שלא הסריחו. מי אם כן היו מסריחים? מה יצא לי מזה, כן? מה יצא לנו מזה שלא הסריחו? תכלס, מה, הם חזרו לחיים בגלל זה? ומה יצא לנו שניתנו לקבורה? נו, מי שישמע. מי שישמע. בסדר, בסדר. אחד הרגול את כל המשפחה לא עלינו, ואז הוא שמח שנתנו לו לקבור. בסדר. אומר המשך חוכמה דבר נפלא. זה לא הנקודה שניתנו לקבורה, וזה לא הנקודה שלא הסריחו, זה לא העניין. זה סימן. חשוב מאוד להבין את זה. כאשר הם היו בשפל המדרגה, במקום הכי נמוך, כי בכל השם עזב אותם, השם נתן להם למשיסה, פתאום ראו נס. אף אחד לא מבין את זה. אנשים עומדים, גופות עומדות, ולא קורה, והכל כאילו, יש פה נס, זה לא מובן. באו כל המדענים, כל הזה, לא מבינים, מה זה, איך זה יכול להיות? ואחרי זה גם ניתנו לקבורה. זה רק מראה דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא עדיין איתנו. בדברים קטנים, נכון, בדברים עצובים. אבל אל תגיד שהוא עזב אותך, זה אל תגיד. אל תגיד שהוא עזב אותך. וזה מסר מאוד מאוד חשוב. מסר נורא חשוב. זה לא שעכשיו המצב טוב, המצב גרוע, המצב על הפנים. אבל זה לא שהשם נטש אותנו. כי לא איתו שהשם אומר לנו אותו לעזב. אדם שנמצא בצרה, כל אחד עובר דברים, אדם שנמצא עלינו בצרה, ויש איזה משהו קטן שהוא רואה סייעתא דשמיא, משהו קטן. כן? בתוך הצרה, משהו לא מי יודע מה דרמטי שמשנה את התמונה, אבל משהו קטן הוא רואה, סייעתא דשמיא, זה עוזר לו, למה זה עוזר לו? כי הוא אומר, אוקיי, אז מישהו, אז השם איתי, אז זה לא שהשם עזב אותי, השם איתי, נכון, אני עובר את הצרה וזה לא ניצלתי עדיין, אבל זה אומר שהשם איתנו, זה הכוונה, הטוב האמיתי.
הטוב והמיטיב, והכוונה, הקדוש ברוך הוא עוד יהיה טוב, הוא לא עזב אותנו, הוא לא יפר בריתו איתנו. הנוצרים אז אמרו, אתם לא רואים שהשם עזב אתכם? נו מה, אתם לא קלטתם את זה עדיין? אתם לא רואים שהשם החליף אתכם? נו מה, מה עוד צריך לקרות כדי שאתם תבינו את זה? מה? מה עוד צריך לקרות? כל הדורות ככה, זה היה באמת התקופה, יותר מוכר קצת היה נצרות, אבל כל הזמן הם טענו, הנה, אתם חוטפים וחוטפים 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 וחוטפים, אז כנראה שהשם התייאש ממכם ועבר לעם אחר. זהו, אז איך אגב, אחד הטענות של הנצרות הייתה, שהנה, עם ישראל יצא מארץ ישראל, וזהו, הוא לא יחזור לעולם. אבות הכנסייה כתבו לפני 1,900 שנה, שזהו, גמרנו, עם ישראל לא יחזור לארץ ישראל, וכשקומה מדינת ישראל, כשהתחילו לחזור יהודים לארץ, הם היו בבעיה מאוד רצינית, כי זה סתר את האמונה שלהם, שזהו, הארץ ישראל, החיבור בין ארץ ישראל לעם ישראל כבר לא יהיה יותר לעולם. ובאמת, מבחינה היסטורית, לא היה אף עם שגלה מארצו וחזר לארץ שלו. עובדתית, היסטורית, לא קרה אף פעם. כל פעם שהגלו עם מהארץ, זהו, גמרנו. לא חזרו. כל שכן אחרי 2,000 שנה, כל שכן וכל שכן. גמרנו. זה פלא פלאים. ההיסטוריה היהודית, יש לה כמה נקודות שאין לזה אח ורע. לא קרה מעולם. היו הרבה עמים שהוגלו מארצם, ומעולם לא קרה שמישהו חזר. אף פעם. הפעם היחיד שקרה, זה פה זה עם ישראל, וזה אחד הפלאים. אחד הפלאים הגדולים של ההיסטוריה. תוסיף לזה גם שבמשך השנים שעם ישראל לא היה פה, הכל היה פה שממה. כלום. משממו עלי אויביכם. עכשיו, לא תגידו שלא רצו את ארץ ישראל. ארץ ישראל עברה מיד ליד. נו, למדת בהיסטוריה. מי הזה, מהרומאים לביזנטים, מהביזנטים לצלבנים, מהצלבנים למוסלמים, מהמוסלמים לפה. עכשיו, למה רצו את ארץ ישראל? זה ארץ נורא אסטרטגית, זה לא סתם. ארץ ישראל יושבת על ה... יושבת במקום מאוד מאוד חשוב מבחינה אסטרטגית, יושבת על המעבר בין ה... כן, זה עובר בין היבשות, כל הדרכים החשובות עוברות בארץ ישראל, לא סתם שהגויים רצו את ארץ ישראל. אז זה לא תגיד איזשהו, אני יודע מה, בנגלדש, בסדר? תראה, בנגלדש שוממת כבר 2,000 שנה, תודה רבה, זה לא מעניין אף אחד. לא, זה ארץ, ועוד איך מעניין? ולא מצליחים להשתלט, לא מצליחים לקבוע יתד. לא הייתה אף, כן? לא, לא הצליחו. זה פלא, והתורה כתבה את זה כבר לפני. כן, אנחנו אומרים, אם אתה היית כותב את התורה, לא היית מסתכן לכתוב כזה דבר. כי מה יקרה אם יתפסו אותך בשקר? יום אחד תיבנה פה מדינה, נגיד, המוסלמים יבנו פה איזה מדינה, צלח הדין יבנה פה מדינה מצליחה ומשגשגת. נו, מה תגיד אחר כך? אבל כתוב ושממו עליך ושממו על אויביכם. אז זה רק השם, רק אלוקים יכול לכתוב כזה דבר. ושממו עלי אויביכם. כל מי שרואה תמונות, כל מי שרואה תמונות, מתחילת 120, יש תמונות כאלה, גם מהכינרת, שממה אחת גדולה. כלום. זה מדכא, פשוט מדכא. יש תיאורים של סופרים שהסתובבו פה בארץ, אומר, איזה מקום מקולל, מקום מדכא, אתה רק רוצה לברוח מפה. או שיש ביצות או שיש מדבר, אחד מהשתיים. אין משהו נורמלי. או שיש לך ביצות באזור השרון שם וכל החולה, יתושים וזה, מלאריה, או שיש לך פשוט צלמוות. וזה דבר מדהים. לא היה יצא בכלל. כלום. באמונה. מה? באמונה ש... כן, זה מחזק. זה מחזק. נכון ש2,000 שנה יהודים לא זכו להגיע לארץ ישראל, אבל לפחות היא שמרה להם אמונים. הארץ אמרה, אתם לא פה, אבל אף אחד לא יהיה פה. כשאתם לא פה, אף אחד לא יהיה. מצפה? כן. אתם הייתם המשפחות הראשונות במצפה יריחו? ברונו, איזה צמחי הראשון. איזה צמחי הראשון. הוא אומר, אם הוא צמחי פה משהו בצערות. לך, גנב, מישהו באזור של הזו, אמר לו, חודש שני מעלה. אשתו. וצמח. אין פרי שאין. אין פרי שאין. פלא. כן? פלא פלאים. כן, בגוש כתיף. ברגע שהיהודים עזבו, גמרנו. הם אמרו שהכניסו רעל. אלה אמרו שהכניסו רעל בתוך האדמה. לפני שעזבתם, הכנסתם רעל לאדמה, ולכן זה לא צומח. לך תסביר להם מה זה נקרא ארץ ישראל יהודים, ארץ ישראל לגויים. אמא שאין לה תינוק. מה? אמא שאין לה תינוק, אין לה חלב. יש לא שיהיה תינוק וגם חלב. יפה מאוד. יביאו לתינוק שמישהו אחר, זה לא יעזור. רק התינוק שלה מייצר לה חלב. נכון.
אז זה אמרתי, זה כמו הדבר הזה של הטוב האמיתי. שלמרות שהיו דברים נוראים, אבל ראו כל הזמן, יש איזה משהו שמנחם. יש איזה משהו שאומר, נכון, אבל השם לא עזב אותם. זה לא שעכשיו התפרקה הברית. לא. גם ארץ ישראל, אחד במקומות שלא יש לנו כמות בעולם, בעניין של אסטרטגי. הכי חשוב אחד מהם, ארץ ישראל. נכון. מקום אסטרטגי מאוד, ואף אחד לא הצליח לתקוע פה יתד. אף אחד לא הצליח לקבוע, כן? יש כמה שיאים, הרי יש כמה שיאים של ארץ ישראל. הפרה, הפרות הן הכי מניבות, כן? וגם התמרים, כמדומני, התמרים מג'ול של הארץ הם הכי טובים. הכי טובים. למרות שהם חדשים בארץ, אתם יודעים. מה? כן, יש כמה דברים באמת. נחרשה העיר, נכון, נחרשה העיר. מה זה נחרשה העיר? תניה, כשחרב טרונוסטרופוס הרשע את ההיכל, או כשחרש, צריך להגיד, כשחרש טרונוסטרופוס הרשע את ההיכל. מה זה נחרשה העיר? כשרוצים שלא יישאר זכר מעיר, אז אפילו חורשים אותה. כדי להראות שאין, כשאתה רואה מקום חרב עם אבנים ובלוקים, אתה רואה לפחות שהיה פה פעם משהו. נחרשה העיר זה אומר, מישהו שמגיע עכשיו לא רואה כלום. לא רואה בכלל שאפילו הייתה עיר, כלום. לא, גמרנו. לא, מה, היה פה משהו? שום דבר. כשחרש טרונוסטרופוס הרשע את ההיכל, נגזרה גזרה על רבן גמליאל להריגה. זה היה העניין של 10 הרוגי מלכות. כן, הרומאים הרי הקימו פה עיר, אחרי החורבן, אדריאנוס הרשע הקים פה עיר, גואית לגמרי. היה אסור ליהודי לגור בירושלים. כן? איך קראו לעיר הזאת? איליה קפוטלינה, קפוטלינה. והוא הקים בהר הבית פסל גדול של משהו שם של הרומאים. וגמרנו, כל מי שהם הגיע לירושלים, לא היה לנו שום מושג בכלל שזה הייתה פעם עיר יהודית. העיר, הרחוב הראשי היה הקרדו, מה שאפשר עם הקרדו. זה היה הרחוב הראשי של העיר. שום זכר ליהדות, יהודי שמגיע לעיר חייב מיטה. אמרנו, אין, זה נקרא נחרשה העיר. מבטלים לגמרי את כל הזכר של מה שהיה לפני זה, וגם הרגו את החכמים. נגזרה גזרה על רבן גמליאל להריגה. בא אדון אחד ועמד בבית המדרש, ואמר, בעל החותם מתבקש. בעל החותם מתבקש. כן. למה קראו לו בעל החותם? או שהיה לו חותם גדול? כן, זה ביטוי למישהו גדול. בעל החותם. יש גם אחד מבעלי התוספות, בעל החותם. בכל אופן, אז שמע רבן גמליאל, עכשיו מה הוא התכוון להגיד? היה זה משטף. מישהו ככה מתוך המערכת, שהוא בא להזהיר אותו. רק הוא לא רצה להגיד רבן גמליאל, שלא ישמעו, אז היה לו קוד כזה, שהוא אמר לו בעל החותם. אז אל תשע מיניו. אז הוא ברח מהם. טוב, מה קרה בהמשך? נשאיר אותנו באמצע המתח. מה קרה בהמשך בפעם הבאה? יישר כוח.